דף ל"ז עמוד ב' בעמוד שלנו אנחנו נראה שחכמים נחלקו על כל מיני תבשילים האם מותר להשות אותם בשבת ועל איזה סוג קירה וכדומה. הגיע מר עוקבא ואמר מי שגר בבבל קרוב למקומו של רב ושמואל ינהג כדעתו ויחמיר, ומי שגר בארץ ישראל קרוב לרבי יוחנן ינהג כדעתו ויקל. אפשר ללמוד מכך דבר נפלא. לפעמים אנשים נוטים בשאלות הלכתיות שמזדמנים להם בבית, איסור והיתר, הלכות שבת וכדומה, לשאול איזה רב שמזדמן להם, פעם להרים טלפון לקו ההלכה, פעם לפגוש את הרב של הבית כנסת וכדומה. אבל כאן אנחנו רואים דבר נפלא, אפילו יקלו כדעתו של רבי יוחנן, למה? כי הם קרובים אליו. כשהרב נמצא קרוב, מכיר את האישיות, מכיר את הערכים, את הקהילה, הוא יותר פרקטיות, הוא יותר יודע לפסוק ולהתאים את המענה האינדיבידואלי לכל מה שנדרש, ולכן עדיף שיהיה רב קבוע, גם אם לפעמים הוא יקל, לפעמים הוא יחמיר, הוא רב שמכיר אותך ויודע להתאים את המענה המדויק. אומרת הגמרא הקדושה, אנחנו מתחילים מדף ל"ז עמוד א' בשורה למטה. אמר רב יצחק בר נחמני, אמר רבי יושעיה, כתמה והובערה, קירה שכתמתי פיזרתי עליה אפר, לאחר מכן היא התלבטה מאליה, משין עליה חמין שהוא חמו כל צורכן, שימו לב, חמין שהוא חמו כל צורכן, ותבשיל שבישל כל צורכו, מותר לתת את זה מערב שבת. שואלת, בעצם הגמרא מבינה שהוא מדבר על קירה שאינה גרופה ואינה כתומה. הגמרא מבינה שבעצם ברגע שזה נתלבה חזרה, אז הקירה אינה גרופה ואינה כתומה, ובכל אופן אנחנו רואים שמותר להשאות על זה תבשיל שנתבשל כל צורכו. תבשיל, הבינה הגמרא, פירושו מצטמק ויפה לו. זאת אומרת, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה כבר, יש עניין שמצטמק ורע לו, שזה לדוגמה מים חמים, כל זמן שזה על הקירה, זה חם, על האש, זה מתעדה, ולכן האדם לא יבוא לחטות בגחלים. במצטמק ויפה לו, חמין, צ'ונט, כן, הדברים האלה שכמה שהם מתבשלים יותר, הם טובים יותר, הם משתבחים, בזה יש בעיה נוספת, אני חושש שהבן אדם יחטא בגחלים. פה אנו רואים שאפילו שהיא אינה גרופה ואינה כתומה, הוא מתיר להשאיר תבשיל שנתבשל כל צורכו, ועל אף הבינה הגמרא שמצטמק ויפה לו, שמה מינה, מצטמק ויפה לו, מותר. דוחה הגמרא ואומרת, שני אחא דקתמה, פה מדובר שהוא כתם אותה הרי, ורק לאחר מכן היא הובערה, והחידוש הוא שהיא נחשבת ככתומה, ורק אז מותר לי להשאיר תבשיל שנתבשל כל צורכו, ואפילו מצטמק ויפה לו, אבל ברגע שזה אינו גרוף ואינו כתום, אסור. שואלת הגמרא, יחי מאי לממרא, ברור שכזה דבר מותר. עונה הגמרא, הובערה, הצליח אלי, זה החידוש כפי שראינו אתמול בעמוד. מהו דתימה כיוון דהוברה אדרלה למילתא קמיתא והיא כמו קירה שאינה כתומה ואינה גרופה, כמה שמלן שכיוון שפיזרתי עליה אפר היא נחשבת כקירה כתומה ומותר להשעות עליה. אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, גם כן דין דומה, כתמה והוברה משין עליה חמין שהוחמו כל צורכן ותבשיל שבישל כל צורכו, ואפילו גחלים של רותם, זאת אומרת גחלים של עץ רותם, שהם גחלים שבוערים בצורה מאוד חזקה, וגם כשהם נכבים הם עדיין מאוד מאוד חמים, בכל אופן מותר, זה הדין של רבי יוחנן. מדייקת הגמרא בדברי רבי יוחנן, וכפי שדקדקנו בדברי רבי יושעיה, אם ככה שמה מינה, מצטמק ויפה לו מותר אפילו על קירה שאינה גרופה וכתומה. דוחה הגמרא ואומרת, שאני אחא דקתמה, כפי שאמרנו, הוא כתם. יחי מאי לממרא, מה החידוש אם זה כתום? עונה הגמרא והוברה, הצליח אלי, כמו שאמרנו למעלה, שעל אף שזה חזר והובער, כיוון שהוא כתם והראה בדעתו שהוא מסלק את עצמו מהאש, מהגחלים, והוא לא יבוא לחטות בהם, על כן מותר. שואלת הגמרא, הנוח, זה בדיוק כמו הדין של רב הושעיה, למה רבי יוחנן צריך לחזור ולומר את זה? עונה הגמרא, גחלים של רותם, הצליח אלי, החידוש שאפילו גחלים של רותם, שהם כל כך חמים, אם כתמת אותם על אף שהם חזרו והובערו, מותר, היא נחשבת הקירה כגרופה, ככתומה, ומותר להניח על זה תבשיל שנתבשל כל צורכו, וחמין שהוחמו כל צורכן. עד כאן דברי רבי יוחנן, כפי שהביא אותו רבא בר בר חנה. אבל אמר רב ששת, אמר רבי יוחנן, קירה שהסיקוה בגפת ובעצים, משאין עליה חמין שלא הוחמו כל צורכן, ותבשיל שלא בישל כל צורכו, זאת אומרת, אפילו אם הוא נתבשל בחלקו, שליש בישולו, כפי שראינו כמאכל בן דרוסאי, כבר מותר. אבל אם הקר, לא יחזיר עד שיגרוף או עד שייתן אפר. בעצם אם כך אומר רבי יוחנן, אז כסבר דמתניתין להחזיר תנן, אבל לשוט משין, אף על פי שאינו גרוף ואינו כתום, וכפי שהסברנו את המשנה לאל, כדעת חנניה. אמר רבא, מגיע רבא ומקשה בעצם על רב ששת שמביא את דברי רבי יוחנן, מה אתה אומר לי? שגם מותר להשות על גבי קירה שאינה גרופה ואינה כתומה אם נתבשל בשליש בישול, ולעניין חזרה אתה אומר לי שלא יחזיר. שני הדינים הללו כבר מוזכרים במשנה. מה החידוש הגדול? תרווי תנני. גם לעניין לשעות תנינה למדנו כך. אין נותנים את הפת בתוך התנור עם חשיכה, ולא על גבי גחלים, אלא כדי, ולא חררה על גבי גחלים,
אלא כדי שיקרמו פניה. זאת אומרת, אל תשים את זה אם אין מצב שיתחיל להפיע. אבל אם כבר קרמו פניה, זה בעצם עדיין לא כל צורכו, זה רק תחילת הפיה. שרי, תנור, זה אינו גרוף ואינו כתום. אנו רואים שאפילו אם לא נתבשל כל צורכו, מותר להשות את זה בשבת. למה אתה מגיע לחדש לי את זה בשם רבי יוחנן? וגם הדין השני של להחזיר לקירה שאינה גרופה וכתומה, נמי תנינה. בתילל אומרים אף מחזירין, ועד כאן לא קשרו בתילל, אלא בגרופה וכתומה, אבל בשאינה גרופה וכתומה. לא, אז את שני הדינים הללו כבר למדנו ממשנה. עונה הגמרא, הצדק איתך באמת רב ששת לא הגיע להשמיע לנו את דין חזרה שהוא כתוב במפורש במשנה. רק את הדין של שהייה שהוא לא כתוב במפורש, אלא אמרנו אסור להשות אם לא קרמו פניה, ואתה מגיע ומדייק, קרמו פניה מותר, זה החידוש. זה מה שרב ששת מגיע להשמיע לנו את הדיוק הזה מהמשנה. ורב ששת נמי, דיוק הדמתניתין כמה שמלן. אז אם כן ראינו את שיטת רבי יוחנן לפי רבא בר בר חנה, ואת שיטת רבי יוחנן לפי רב ששת, ועכשיו גרסה שלישית, אמר רב שמואל בר יהודה, אמר רבי יוחנן, קירה שהיא סיכוה בגפת ובעצים, וזה קירה לא גרופה ולא כתומה, משעינה לה דווקא תבשיל שבישל כל צורכו, וחמין שהוחמו כל צורכן, ואפילו מצטמק ויפה לו. אם כן, זה הגרסה השלישית בדברי רבי יוחנן. הגרסה הראשונה הייתה דווקא שמצטמק ורע לו, וכפי שאמרנו שמצטמק ויפה לו זה דווקא עם כתם. הגרסה השנייה תמיד מותר הכל, בעצם אפילו שאינו גרוף ואינו כתום, מותר להשות אפילו שלא נתבשל כל צורכו, ורק לעניין חזרה אסור. והגרסה השלישית, שאינה גרופה ואינה כתומה, משעין אבל דווקא שנתבשל כל צורכו ואפילו מצטמק ויפה לו. בעצם זו הייתה הוראתו של רבי יוחנן על פי רב שמואל בר יהודה. אומרת הגמרא, אמר לה עומד רבנן לרב שמואל בר יהודה, איך ייתכן? הרב ושמואל דעם ותרווהו, מצטמק ויפה לו אסור, איך אתה אומר בשם רבי יוחנן שמותר? אמר לענה לו פשוט מאוד, את ולטן הידד אמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר שמואל מצטמק ויפה לו אסור, אני יודע שכך הם סוברים, אבל אני כי כאמין עלך, רבי יוחנן כאמין, אני אומר לך מה שיטת רבי יוחנן, והוא מתיר. אמר לרב עוקווה ממיישן לרב אשי, אתון דמקרביתו לרב ושמואל, אתם גרים בבבל, במקומותיהם של רב ושמואל, עבידו כרב ושמואל ותחמירו, ואל תשימו תבשיל שמצטמק ויפה לו על כזו קירה. אבל ענן העביד כרבי יוחנן, אנחנו קרובים למקומו של הרב בארץ ישראל, ועל כן נקל כשיטתו. מספרת הגמרא, אמר לאביי לרבי יוסף, מהו לשעות? בוא תן לי בבקשה סיכום סופי. מותר לי לשעות? רשי מדגיש על גבי קירה שאינה גרופה, אינה כתומה, מותר לי או לא? אמר לי פשוט יש מעשה רב, רב יהודה משהו לי ואכיל, סתכל רב יהודה היו משים לו על קירה שאינה גרופה ואינה כתומה, ואכל, אמר לו אביי יעזוב, בר מיני דרב יהודה, דכיוון דמסוכן הוא, אפילו בשבת נמי שרי למעבדלי, הוא מותר בשבת אפילו לבשל בשבילו, אני השאלה שלי לאנשים בריאים, לי ולך מהי? ולכן אמר לי בסורה משהו דאב, נחמן בר יצחק, מרי דאוב דאב, הוא בעל מעשים, הוא מדקדק בהלכות, ובכל אופן משהו לי ואכיל, ואם כן, מותר לך גם כן להשעות ולאכול. אמר אבשי, בוא ואתן לך עדות אישית. קאים נקמי דרב אונה ושיין לי, הייתי שם בשבת, אני בעצמי השאיתי לו קסה דארסנה, זה דגים שמתוגנים עם שמן וקמח ואכל. אבל ולא ידענה אם משום דקסבר מצטמק ויפה לו מותר, אם משום דכיוון דהית בימיך, כיוון שבתבשיל הזה יש גם קמח, וכל מה שיש בו קמח נחשב מצטמק ורע לו, ולכן הוא אכל, ולכן זה מצטמק ורע לו. אמר רב נחמן בו ואתן לך כלל, מצטמק ויפה לו אסור, מצטמק ורע לו מותר להשעות אותו. כלל הדמילת, אתה רוצה לדעת מה נקרא מצטמק ויפה לו, מה נקרא מצטמק ורע לו, קבל כלל. כל דעית בי מיכה, ברגע שיש בזה קמח, זה נקרא מצטמק ורע לו, התבשיל, הבישול המרובה לא טוב לו. לבר מתבשיל דליפתה, דאב אגב דעית בי מיכה מצטמק ויפה לו. ברגע תבשיל של לפת, על אף שיש בו קמח, זה מצטמק ויפה לו. ואני מי לדווקא דעית בי ביסרה, רשי מסביר שהשומן, הבשר מושך את הקמח וזה מצוין. אבל לית בי ביסרה, שוב מצטמק ורע לו, וברגע שיש בזה קמח, מצטמק ורע. ועוד הגבלה וסייג וחיית בי ביסרה, נמי לא אמרן, אלא דלא קבילה לאורחין, אז באמת הטעם הוא מאוד מאוד משובח, וזה מצטמק ויפה לו. אבל ברגע שקבילה לאורחין, הוא רוצה שיהיה לו פרוסות יפות, הוא רוצה שיהיה לו חתיכות בשר יפות להגשה, חתיכות לפת, ועל כן מצטמק ורע לו, הוא לא רוצה שזה כל כך יצטמק, וזה חוזר להיות מצטמק ורע לו. ומסיים את הגמרא את הרשימה, לפדה זה תבשיל שעושים מתאנים, דייסה, מחיטים ותמרה, תמרים, תבשיל שעושים מתמרים, כל הדברים האלה בכלל מצטמק ורע להם, ועל כן ברור שגם לשיטת רבי נחמן שמביאים פה, מותר לשים את זה על גבי הקירה שאינה גרופה ואינה כתומה בשבת. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.